אוקיי, אידיאל מקסים, אחלה אידיאל, אני איתך בעניין. עכשיו, אני חושב שהכי מתבקש זה להגיד איך, אוקיי, אוטופיה, אחלה אוטופיה. איך מגיעים לשם? אחלה אוטופיה, איך מגיעים לשם אבל? אבל איך מגיעים לשם? איפה אנחנו ואיפה זה? מרחק גדול. מרחק גדול מאוד, איך בתכלס מגיעים לשם? יש תוכנית, יש... כן. מה היא? אוקיי. בגדול. קודם כל מתסכל. זה קשור לטכנולוגיה, הבנתי. למה? הרבה מזה קשור לטכנולוגיה, זאת אומרת... לא, הטכנולוגיה כבר פה. הטכנולוגיה כבר פה? מזמן, מ-1960. הקושי הוא להתחיל להניע אותה לכיוון הנכון, ולא לכיוון של בעלי ההון, שמניעים אותה איך אני מייצר שזה, המקרה יחזיק חלום, לא יחזיק מעמד. כן. סבבה, זה לא המהנדס מכתיב. זה בעל ההון שמעסיק את המהנדס מכתיב למהנדס, מה לעשות. כן. המהנדס אומר לו, רגע, אתה יודע שאני... מהנדס מכפת לו. אתה יודע שאני יכול לעשות שזה יחזיק 60 שנה? כן, אני יודע, אחי. לא, לא תודה, אני אשלם לך קצת יותר על... לא. בבקשה, תעשה את זה יחזיק... לפני. כן, 12 שנה, אפשר 10, ככה לא יותר מזה. אני צריך מחזורי מחירה. אני לא יכול שכאילו, אנשים יקנו מקרר ואחרי זה 100 שנה הם לא יחזרו אליי. אתה מבין? אז כאילו, אז הטכנולוגיה עבר פה מזמן, זה לא הבעיה. השינוי הוא כמו שאמרת, הקושי הוא השינוי, לעשות שינוי תודעתי לאנשים, שאנשים יגידו, fuck that shit. כאילו, אפשר אחרת, אנחנו רוצים אחרת, אנחנו דורשים אחרת, אנחנו יכולים להשתחרר מהעבדות המודרנית הזאת, שאנחנו עובדים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בשביל המוצר הזה. אנחנו ממשיכים לעבוד בשביל פאקינג ספה. כאילו, אנושות לא פתרה את בעיית הספות. יכולנו לפתור מזמן את בעיית הספות. ואנשים הולכים ועובדים שעות נוספות, הרבה שעות, ולא רואים את הילדים שלהם, ואומרים, בוא'נה, קשה, קשה פה לסגור את החודש, וקוראים את המקרר עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אתה מבין? יכולנו לסיים את זה כבר, ולהתחיל לרדוף אחרי דברים יותר מעניינים בחיים. אנחנו תקועים בלופ הזה בלי לשים לב. בפייט קלאב, אם אתם זוכרים, שהוא אומר, חשבתי שזו ספה האחרונה שאני קונה, כאילו. זה כזה. אז אנשים תקועים בלופ הזה, ואנחנו מזמן יכולים לסיים אותו. אז הקושי הוא באמת יותר שינוי מחשבתי, של אנשים שכרגע מרגישים שהערך שלהם זה לרדוף אחרי הג'קוזי או היאכטה, שהערך שלהם זה הבגדים המדהימים שהם יקנו, הדבר הבא שהם יקנו, איזה ספל של איקאה יש לי בבית מעוצב שגורם לי להרגיש אינדיבידואל. וכמובן כל מיני מחשבות ודוגמות ומיתוסים שהקפיטליזם ובעלי ההון אוהבים להפיץ. בלי קפיטליזם זה, אתה רוצה קומוניזם, גולאגים, כל מיני הפחדות כאלה. אז בגדול, אם אני מסתכל על שינויים חברתיים, אני מזהה איזה שלושה שלבים עיקריים. ואני אנסה להקביל את זה לציונות, מכיוון שא' קצת למדנו על זה בישראל, ויש איזשהו רקע מסוים, וגם כי, בואו, זה אוטופיה. יושבים שני יהודים, ב-1870 באירופה, ואומרים, על בירה, אומרים, בוא נחיש לי רעיון, בוא נקים מדינה ליהודים. מה אתה אומר? נקים מדינה חדשה. קודם כל, בוא נבין רגע שזה רעיון עצום ומדהים. ואיפה נקים אותה? שם במזרח התיכון, שצריך לקחת אונייה שחודשיים בים, כן? העולם הזה הרבה יותר קשה לעבור, כן? מאירופה, זה לא היום שעתיים מנתב"ג, כאילו, כן? ושם יש ביצות, והאימפריה הבריטית מנסה להשליט שם סדר בין הטורקי, סליחה, מנסה להשליט שם סדר בין החולרה והאנשים שמתים שם, וכאילו הערבים, שם נקים מדינה. סבבה? קודם כל. מופרך, מטורלל. מופרך לחלוטין. נשמע בלתי אפשרי. אז השלב הראשון שהם עושים, זה שלב שאני קורא לו היום, הם יוצרים קואליציה חברתית. קודם כל, שני אנשים לא יכולים להקים את זה. אין שום סיכוי. צריכים שיהיה איזה מסה של אנשים שרוצים ללכת בכיוון הזה. והם עושים כל מיני דברים, הם כותבים מאמרי מערכת, הם כותבים ספרים, הם עושים קונגרסים ציוניים, הם מדברים על זה בארוחת החג, כל אחד בביתו, והאבא של הבחור הצעיר אומר לו, תגיד מה, אתה חי בסרט, לנסוע לשם, בוא'נה, אנחנו גרמנים בני דת משה, תראה איזה טוב פה, למה שאני רוצה לצאת מהמדינה המתקדמת הזאת, ולעבור לטרללת הזאת שאתה מציע? קודם להפיץ את הבשורה, זה השלב הראשון. צריכים בכלל להגיע למצב שיש אנשים שרוצים ללכת איתך בכיוון, צריך להיות קבוצה די גדולה בשביל לעשות דבר כזה. זה לא משהו ששלושה אנשים עושים. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה לרכז משאבים. אתה צריך משאבים, או בשפה של היום כסף. הדברים האלה אי אפשר לעשות אותם בלעדיהם. במקרה של הציונות, אז היה קופות כחולות כאלה של קקל, היה ברונים שעזרו, ריכזנו משאבים, כן? כן. אבל את השלב הזה היה מאוד קשה לעשות אם היינו שני חולמים. היינו יכולים לקבוע פגישה עם רוטשילד, מי אתה? מה אתה? אתה בכלל לא יכול לדבר עם רושלד, המזכיר של המזכיר של המזכיר שלו, כבר מגלגל אותך במדרגות, כי מי אתה? הרצל מי? כן. אבל ברגע שיש כאילו תנועה ציונית, איזה רבע מהיהודים באירופה, אני מנפיץ עכשיו מספר, אין לי מושג, רבע מהציונים באירופה, מהיהודים באירופה בעד הציונות, כל השאר יודעים מה זה. הם אולי לא בעד, אולי הם חוששים, הם לא סגורים. אבל הקונספט הוא כבר קיים. הקונספט מוכר, זה קבוצה גדולה יחסית של אנשים, ועכשיו זה הרצל. הרצל מהציונות? כן, הרצל מהציונות.
סבבה, עוד חודש אני יכול לתת לך שעה עם רוטשילד. מתאים? מתאים. זה אפשרי כבר, כן? זה כן. כבר אפשרי. אתה הולך עם הקופה הכחולה, אז אתה לא הומלס תזוי שמכזה, אתה כבר יודעים מה זה? כן. קופה כחולה, סבבה. אז השניים יורקים עליך, ואחד אחר בא ושם לך סטפה, כן? כן. אבל כבר אפשר. אז השלב הראשון, כמו שאמרתי, זה יצירת קואליציה חברתית, והשלב השני זה ריכוז משאבים. היום יש לך בריכוז משאבים, אתה לא חייב ללכת לרוטשילד, כן? יש לך עוד אופציות. יש לך Head Start במקום קופה כחולה, וגם אפשרות. יש לך כל מיני רוטשילדים, אילון מאסק, לא כל העשירים יהיו נגד זה, יש כל מיני סוגי עשירים, חלקם יהיו בעד, חלקם יהיו נגד. תמיד אנשים חושבים שהעשירים בהכרח יהיו נגד, לא כולם בעלי הון מהסוג הישן. יש גם חבר'ה שתן להם לראות משהו חדש בעולם ומטורף, ויכול להיות שזה מה שמדליק אותם. אז זה השלב השני, ועוד דבר שיש היום, שפעם לא היה, זה מדינה. זאת אומרת, חרדים מקיימים פה מדינה בתוך מדינה, על ידי זה שהם משתמשים בכספי המדינה. הם איזשהו מסה בעם, ובאמצעים פוליטיים כאלה ואחרים, הם משיגים תקציב מהעוגה הלאומית. באותה מידה, פרויקט ונוס יכולה להתחיל את השלב השלישי שאני כבר אדבר עליו, בגיוס ריכוז משאבים, על ידי המדינה עצמה. אם אנחנו היינו מיליון איש בישראל שתומכים בפרויקט ונוס, היינו יכולים לתבוע לעצמנו פיסה מההוגה הלאומית. כן. בין אם זה על ידי התפקדות, מפלגות, להקים מפלגה משלנו להיות 20-30 מנדט, לא משנה מה, כן? כל מיני דרכים שונות. השלב השלישי הוא השלב של הבנייה בפועל, כן? שבמקרה של הציונות זה אומר לקנות ספינות מעפילים, כן. לקנות שטחים בישראל, לקנות כלי עבודה, לקנות כלי מלחמה גם לצערנו, כן? כל הדברים האלה שאי אפשר כמובן היה לעשות את זה ברצינות, אם לא היה את השלב של הריכוז משאבים, אם זה היה כזה, כמה כסף יש לי בכיס? כן, יש לי 20 שקל, אפשר לקנות מעדר. כן, אין לי כסף לסירה, לא ילך, לא נוכל להביא כאילו הרבה אנשים לישראל. אז זה השלב השלישי, זה באמת הבנייה בפועל. במקרה של פרויקט ונוס, היינו רוצים להתחיל מאיזה דגם קטן, מאיזה עיר אוניברסיטאית אחת, מאיזה שכונה תקרא לזה, שמתחילה להדגים את העקרונות. ובהרבה מובנים היא כמו סטארט-אפ, זאת אומרת, סטארט-אפ בהתחלה שמקימים אותו, הוא לא מכניס כסף. כן. זה רק מוציא, רק מפתחים, עוד אין מוצר שאתה ממש יכול למכור ולהכניס כסף. אגב, גם ההתיישבות היהודית בהתחלה היה אותו דבר. הברון רוטשילד היה צריך להציל את ראשון מפשיטת רגל, איזה 8 פעמים, 10 פעמים. הם לא הצליחו להחזיק את עצמם בהתחלה. כל כמה שנים, טוב, קחו עוד 100,000 דולר, טוב, קחו עוד איזה. כן, זה קרה עם כמה וכמה מושבות בישראל. אז גם ההתיישבות הציונית לא החזיקה את עצמה בהתחלה, ואותו דבר, ההתיישבות של פרויקט ונוס, אני לא מצפה שתחזיק את עצמה בהתחלה. כן. צריכים להקים את המערכות, להקים את המערכות יצור האוטונומיות, להקים את המערכות התחבורתיות, התקשורתיות, מערכות הייצור, מערכות השינוע, כל הדברים האלה בהתחלה צריכים להקים, ובהתחלה זה רק מבזבז כסף במרכאות, זה רק עולה, זה רק הוצאה והשקעה. אחרי כמה זמן, כמו סטארט-אפ, בתקווה שעובד, בתקווה שהכל מסתדר לך, אז אתה מתחיל כבר לייצר מוצר, יש כבר איזה אב טיפוס, איזה משהו שאתה יכול להתחיל לייצר ולהכניס הכנסה. במקרה של פרויקט ונוס, אז אנחנו כבר מתחילים לייצר מספיק מוצרים שהם בשפע, הם בעודף. את העודף הזה, אני יכול או למכור החוצה, ואז יש לי כסף מהסוג הישן, שאיתו אני יכול לעשות כל מיני דברים, לקנות מוצרים שחסרים לי, וכו, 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 להמשיך לפתח, לבנות עיר שנייה, עיר שלישית, דברים כאלה. כמו שאתה יכול לעבוד בדיפלומטיית מתנות, ונגיד, סתם דוגמה, העיר קמה בתוך ישראל, ויש מיליון שתומכים, ואולי יש 3-4 מיליון סקפטים, ועוד גם 2 מיליון שמתנגדים. גם זה קורה, יש לחרדים גם יש מתנגדים, כן, למשל. או לכל אוכלוסייה כמעט יש גם מתנגדים. אז כלכלת מתנות, יש לנו 37,000 מקררים עודפים שיצרנו השנה, סבבה, בוא נחלק אותם חינם, בתוך ישראל, כן. ואז יש לך מרכזים כאלה שמחלקים דברים חינם, ואנשים אומרים, אתה יודע מה, הם לא כאלה רעים, הפרויקט ונוס האלה, כן, כאילו תראו, כן, אנחנו סבבה, דברים. אנחנו נמדים לכם דברים. או לחילופין, לייצר אפילו קשרי חוץ, זאת אומרת, לחמם את היחסים עם מצרים, למה שישאר שלום קר, זרוק להם 37,000 מקררים כל שנה, 102,000 מכונות כביסות כל שנה, מהסוג הטוב, שמחזיק 70 שנה, משהו שכאילו גורם לתוצרת גרמניה לראות כאילו זבל, כן, זבל מהמאה ה-19 כאילו. אז אתה יכול להתחיל לחמם גם את היחסים, זה גם אופציה. יש כל מיני אופציות מה לעשות עם השפע הזה, כשאתה בעלה מאוד מאוד עשיר, ובמונחים האלה, פרויקט ונוס יהיו הכי עשירים בעולם באיפר, כי זה כלכלה שלא משמידה לעצמת התוצרת בכוונה, זה כלכלה שלא בכוונה מייצרת דברים להתקלקל, זה כלכלה שלא מחפשת איך להרוויח, אלא איך לייצר מוצר טוב, ויש מיתוס של קפיטליזם שזה אותו דבר, אבל זה לא. יש אלפי אסטרטגיות לעשות כסף לגמרי. שהם לא לשרת את הלקוח, שהם אפילו לפגוע בלקוח בהרבה מובנים. אני אולי לא ארחיב על זה עכשיו. אז השלב השלישי של להכיל בפועל, הוא איזשהו עיירת ניסוי, או עיר אוניברסיטאית של ניסוי, ושמינית מהעיר הזאת,
היא גם מוקדשת להיות מעין פארק מבקרים. כי עכשיו אני מדבר איתכם על פרויקט ונוס, וכל אחד צריך לדמיין בראש, אני רק עם היכולת המילולית שלי, כל אחד משלים את הפערים לבד, ואולי בצורה לא טובה או כן טובה, ברגע שיש לנו פארק כזה, ואני מתחיל להזמין את קנצלרית גרמניה, שר החוץ של צרפת, בואו תראו איך נראית עיר באמת מתקדמת, שיש לה אפס זיהום, אין לחץ ברחובות, אין לנו תאונות דרכים, אנשים רגועים, ורמת המחיה שלהם גבוהה פי 10 מהעיר הכי טובה שלכם, במדינה שלכם. כן. ואז הם מתחילים להגיד, אוקיי, אני רוצה להזמין 2 כאלה של ניסוי אצלי, 3 לגרמניה, 2 לסין, ואנחנו נראה את הדבר הזה מתקדם לאט לאט. אוקיי, אז נגיד, קודם כל אני אשאל, יש, הבנתי שבפלורידה זה המרכז של זה, נכון? התחילו כבר משהו, זאת אומרת, מה שאתה מתאר לא נשמע כזה מסובך, אז הפרויקט ונוס קיים כבר כמה, 40 שנה, משהו כזה? 30-40 שנה. הוא הגה את זה? הרעיון קיים, 30-40 כן. שנה. זאת אומרת... טבעונות קיימת 50 שנה, ונורא קל לעשות כן. את זה. האם זה בכל מקום? לא, אז אני אומר... אתגרו לשכנע אנשים. את העיר הזאת, כמו שאתה מתאר אותה, למה זה לא קרה עדיין בעצם? למה, לא, כן. למה לא כולם טבעונים? לא, אבל יש קהילות שהן טבעוניות, אני יודע, יש קהילות גדולות, אז אני אומר, באותה מידה אפשר לעשות מין מיקרו-קוסמוס כזה, לעשות, אוקיי, בוא נגיד, כלכלה מודרנית לא עובדת במיקרו כל כך. זאת אומרת, גם לא קפיטליזם, לא קומוניזם, לא סוציאליזם, לא יעבוד ב-100 איש. נגיד, סתם דוגמה, ב-100 איש, סטטיסטית, אין לך אפילו רופא בקהל. בטח, איך תקים בית חולים? רופא, אין לך אחד, אחות, לא יודע אם יש לך. זאת אומרת, יש איזה מינימום מסוים ליצור קהילה שהיא self-sustained. כן, לכלכלה מודרנית, יצרנית, שעובדת על מיכון, שאני לא תופר בה ביד וחי בעוני, כי אתה כמה פעמים אמרת איזשהו... זה היה נשמע שאתה קצת משווה את זה מינימליזם, ואני אומר ממש לא. אני אומר, בוא ננקה את הרצונות בולשיט שלנו. זה כן, כי יש לך הרבה רצונות שהן לא שלך. הן רצונות של היצרן, שאנשים אומרים, בא לי חולצה חדשה. לא, לא, ראית מספיק פרסומות ואופנה ליצרן בה שתקנה חולצה חדשה. סבבה? אתה לא באמת צריך. זה לא הרצון שלך, לך יש 100 חולצות בארון. כאילו, זה שזה כל כך מעסיק לך את התודעה, זה רק בגלל שיש יצרן שעושה עבודה קשה, כדי שזה יעסיק את התודעה שלך כל כך חזק. אז אני לא מדבר על מינימליזם, אני רק אומר לנקות את הרצונות, ואז ממה שאתה באמת רוצה, אני רוצה לתת לך הרבה ממנו, ואת כל האופציות, ואת כל האפשרויות כמה שיותר. אז אנחנו מדברים פה כדי לתת את הרמת מחיה הזאת, כן, יש איזשהו מינימום גודל, איזשהו מינימום, אני גם לא יודע להגיד לך אותו מספרית, אבל זה בטח לא 100-200 איש, וזה בטח לא 100-200 איש עם הרמת שכר שלי ושלך, אנחנו לא יכולים, לנו אין את הכסף, בקושי שכירות אנחנו משלמים פה בתל אביב. אבל כמו שיש, נגיד, סתם, אני אומר, אילון מאסק החליט שהוא בא לו להגיע לחלל, והוא הקים תחנת חלל שמתחרה בנאסה. כן. אז... האם לא יותר הגיוני במקום לצבור קהל שהם כאילו ללכת ולדבר ולנסות להשפיע על אנשים, ללכת באמת ולנסות לשווק את הרעיון כרעיון לאנשים שיכולים לבצע אותו יותר מהר? הלוואי, אבל אני מזכיר לך, לדעתי, אני לא בטוח שאני צודק, אבל לדעתי זה יהיה הרצל שמנסה לקבוע פגישה עם רוטשילד, זה כאילו, יונתן אני פרויקט ונוס. יונתן, מי? כן, אבל בדיוק... איך אני אקבע איתו בכלל פגישה? זהו, אבל כמו שאמרת, היום... אלא אם כן אתה מכיר אותו אישית, ואז מגניב. אתה צריך איזה בסיס של כוח במה שווים קודם. אבל היום, דווקא כן באיך שאנחנו חיים היום, כל בן אדם פשוט, אם יש לו רעיון טוב, הוא יכול למצוא את דרכו לכסף. אני לא בטוח. כאילו... אם זה רווחי, אם זה רעיון רווחי מאוד, אז אולי. אם זה רעיון רווחי, או נשמע מגניב. אני לא בטוח שזה כל כך פשוט, זה גם נראה לי אחד המיתוסים של קפיטליזם. יש הרבה אנשים שיש להם רעיונות מצוינים, והם לא מגיעים למצב שבו שומעים אותם. לי ולקוקה קולה אין את אותו גודל מיקרופון. אם לקוקה קולה יש רצון להגיע לאנשים ושישמעו את הרעיון שלהם, ישמעו את הרעיון שלהם. אם ביבי רוצה שישמעו אותו, ישמעו את הרעיון שלהם. אבל אני לא יכול. כמה אנשים מגיע הפודקאסט הזה? אפשר לעשות שהוא יגיע למיליון איש? לא. לא, זה יהיה מאוד קשה. אתה מבין? אבל זה מיתוס שכאילו יש לי חופש ביטוי. חופש הביטוי שלי מאוד מוגבל. סבבה, יש לך את החופש להגיע לירח, תהנה. יופי. זה מס שפתיים של... אנשים אחרים כבר הצליחו, למה אתה לא יכול? כן, זה מס שפתיים של פוליטיקאים ושל בעלי הון שאומרים לך, זה לא אני מגביל אותך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, חבר. כן? בולשיט. כן, אבל אני סתם, אני הולך... תן לי את המפעל שלך ואני אעשה מה שאני רוצה. אני הולך על סטארט-אפים שהם סטארט-אפים ישראלים, שפשוט היה להם רעיון, והם התחילו להתגלגל איתו. ובסוף הם באו לאיזשהו משקיע והציגו את הרעיון, גם אם זה לא אילון מאסק, אבל זה מישהו שיכל להשקיע מיליון שקל ברעיון, 2 מיליון שקל. אני לא אומר שאין אפשרויות כאלה. זה מה שהם עושים בגלל זה, זה מה שהם מנסים לעשות. יש כאלה, וזה אני מנסה כל הזמן, אבל יש גם הרבה כאלה שלא מצליחים, על כל אחד כזה יש המון שלא הצליחו, וזה לא כי הרעיון שלו לא היה בכך טוב, לא בהכרח. זה אני חושב שזה יהיה מיתוס של קפיטליזם, שאומר, אם הוא לא הצליח, זה בהכרח היה רעיון לא טוב. כמה כסף אתה מעריך שצריך בשביל לבנות, נגיד, אוקיי, קודם כל, כמה אנשים לצורך היה לעיר כזאת, שונא לדבר למיקרופון. לא אכפת לי, אידיוט. אל תקלל אותי בפודקאסט, אנשים שומעים את זה. הוא אידיוט, הוא אידיוט. הוא זמר,
והוא לא יודע לדבר לתוך מיקרופון. הנה, אמרתי את זה. אוקיי, אפשר לשאול את השאלה עכשיו? כן, אתה יכול להמשיך. המיקרופון קרוב. אתה יכול להמשיך. כמה אנשים לצורך העניין לעיר ניסיונית כזאת, אתה מעריך צריך? בתור התחלה. אני רק יכול, זה סתם ניחושים. זה באמת מהמותן. לא משנה, להערכה. אבל הייתי, תשמע, בוא נגיד ככה, עיר בישראל מוגדרת 20,000 איש, ואנחנו מדינה קטנה וזה עיר קטנה. כן. אתה מבין? עכשיו בוא נעשה סתם, ביחד. כמה עולה דירה? הכי פשוטה, בירוחם. בירוחם? אפשר למצוא באיזה 30,000 שקל. אפילו שם נראה לי אין, נכון? אתה צוחק. מה, חצי מיליון? חצי מיליון, כפול 20,000. זה סכום עתק. אתה מורה לחשבון, לא? כן, זה סכום גדול, ועוד לא התחלנו לדבר על זה שרוצים להיות בעלי האמצעי ייצור, הפאנלים הסולאריים, האנרגיה, התחבורה, התקשורת, אפשר לנו גם אמצעי ייצור. אנחנו מדברים פה על, כדי להקים עיר ניסיונית, על מיליארדי שקלים. במינימום, בשביל להקים שכונה מסכנה, היום, של מאפן, אתה צריך מיליארדי שקלים. כן. אז בעצם כדי להשיג את המיליארדים האלה, אתה צריך ממש הרבה אנשים שיהיו בהם. אנחנו צריכים או הרבה אנשים שכל אחד שם קצת, או איזה אילון מאסק כזה, כן, שיביא גם עוד כמה חברים איתו, ויגיד, אני מקים חברה, ובואו תשקיעו, ואז הוא רק אמר, צייץ את זה בטוויטר, ויש עוד כמה מיליארדים כבר מתכנסים לידו. או מדינה, בשביל מדינה זה פינאץ. אפילו בשביל מדינת ישראל זה פינאץ. שלא לדבר עם, כאילו, שכנעת את צרפת. או ארצות הברית, בתקציב הקפה של ארצות הברית אתה עושה את זה. כן. תקציב הסוכר של ארצות הברית אתה עושה את זה. כן. סבבה? אז באמת תלוי, כאילו זה המון כסף כשמדברים עליי ועליך, אבל זה כלום כסף שאתה מדבר על מדינה אפילו קטנה כמו ישראל. כן. מה זה מיליארדי שקלים, תפרוס את זה על 5 שנים, כלום. זה שום דבר. זה תקציב הספורט שלנו, שהוא לא גבוה. אוקיי. אז אני עוד פעם, אני כן בכוונה מנסה לקחת את זה לפרקטיקה, כי אני, כאידיאל אני לגמרי שם. זה נשמע לי אידיאל מדהים, אני הכי שם. יש לנו, אוקיי, קיבלנו תקציב. אז בעצם עכשיו אומרים, אנחנו מבינים,